תוצאות? רגע, אני מחפש. אפשר לחשוב, מי זה מעניין התחרות הזאת? מה אתה משחק אותה קול? לא ישנת כל הלילה מרוב מתח. אני? התחרות, העץ של המדינה, ממש לא מעניינת אותי. או, הנה זה. רוצים לשמוע את התוצאות? כן, כן, תקריא כבר, יאללה, כמה זמן? זאת אומרת, אם בא לך. מקום שלישי, בתחרות העץ של המדינה, הברוש. מה? החנון הזה? די, נחום, תפרגן. יש לך חבר טוב, ברו, שאול ליד הכנרת. לא סובל אותו. מקום שני, כליל החורש. יש לו קשרים זה, חבל על הזמן. נו, ומי מקום ראשון? במקום הראשון, העץ הכי אהוב במדינה, זכה... הדקל. מה? הכל קומבינות בתחרויות האלה. עזוב, זו תחרות בחורה, אפליה נגד אלונים, זה מה שזה. למה אתה ככה? דקל זה עץ נחמד שנותן פרי. מגיע לו. שום מגיע לו. לנו מגיע. אלון זה העץ הכי שווה ביער. Best tree in the forest. לא ככה בעצים. אני הצבעתי אלון, אבל אני משוחד. אז למה כל שנה אנחנו מפסידים? נשבר הבלוט מזה. נראה לי שאם אנשים יכירו אתכם האלונים יותר מקרוב, אז אולי הם יצביעו עבורכם שנה הבאה. אתה גאון, בנצי? אנחנו נצא בקמפיין. מה זה אומר? אנחנו נצלם פרסומת ונדגיש בה את כל היתרונות של האלון ונריץ אותה כל השנה, וככה השנה הבאה בטוח לנצח בתחרות. אויש, באמת, נחום, זאת סתם תחרות. מה אתה עושה מזה עניין? כי נמאס לי להפסיד לעצים הפרשים האלה, בסדר? יאללה, בנצי, בוא נתחיל. תחשבו על עץ גדול, חזק. עץ ים תיכוני, ישראלי, שורשי. אחד משלנו, עץ שיכול לחיות אפילו 1,000 שנה. בלי לזכות בעץ של המדינה, בושה. נכון, תחשבו על עץ עם בלוטים, עץ עם בלוטים. אבל אתם מעדיפים לאכול את התמרים של הדקל. למה? כי זה יותר רך? עץ שהיה נטוע בבית המקדש בירושלים. עץ שאפילו מופיע על הדגל של חטיבת גולן. עשה לכם לא לבחור בנו! אלון, העץ של המדינה. אחלה פרסומת, חבר'ה. יש לנו כימיה מצוינת, זה פשוט עובד. גם לי יש תחושה טובה. אין, אנחנו פתוח לוקחים הפעם. נו, נו, יש תוצאות. שנייה, אני מחפש. או, מקום ראשון, הדקל. הכל קומבינות בתחרויות האלה! בארץ נפוצים 3 סוגים של עצי אלון. אלון מצוי, אלון התבור ואלון התולה. האלון המצוי הוא הנפוץ מביניהם. בתקופה העות'מאנית נחרטו בארץ אלונים רבים. הם שימשו ליצירת אדני רכבת ולהסקת מנועי רכבת הקיטור במלחמת העולם הראשונה. היום האלון הוא עץ מוגן. שימרו עליו. להמשך פעילות ולהפתעות נוספות, תיכנסו למתחם ניק באתר חלון ירוק.